שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נציג קורס פורמט, תצורה של קורס של מרחב לימוד במערכת מודל, אשר נקראת ספרון דיגיטלי, או באנגלית דיגיבוק. הרעיון המרכזי והבסיסי שמופיע איזשהו ספר דיגיטלי קטן, תמונת רקע של ספר דיגיטלי, אותה אפשר כמובן להחליף, גם את תמונות הרקע של כל ערכת העיצוב, כדי ליצור איזשהו משטח אחיד, ואולי צבעוני וקצת יותר משעשע לתלמידים. במרכז אנחנו יכולים לראות יחידת הוראה אחת, ולידה עוד יחידת הוראה. בין הפסקאות המעוצבות של יחידת ההוראה אפשר לראות שניתן לשלב פעילויות, כפי שהייתם משלבים בתצוגת קורס רגילה. כאן אתם יכולים לראות פעילות אחרת, עם פסקה מעוצבת אחת ועוד פסקה מעוצבת אחרת, מן הסתם תמונות, סרטים, מצגות. ככל שנעבור פה בין הדפים תוכלו לראות את מגוון האפשרויות. מצד ימין תפריט למעשה שמציג לנו את העמודים בספר. הכותרות שאתם יכולים לראות פה, הטקסט והתמונה, הם למעשה פסקת המבוא של כל יחידת הוראה. כאשר אני מקליק על עמוד חדש, הדפים מתחלפים וניתן לראות עמוד חדש עם פעילויות, מלל, תמונות. אני עובר לעמוד נוסף, העמודים זזים אחד ליד השני, עמוד נוסף. בעמוד זה שיבצנו איזושהי מצגת, אפשר לראות את, אפשר לדפדף הקודם, הבא, בין הדפים, לקפוץ לדף מסוים בספר, זה הדף עם המצגת, דף נוסף שבו נמצא סרט וידאו, כמובן בין הטקסטים, המלל, הכישורים, משובצות פעילויות בתוך מערכת מודל. הפעולות נפתחות בחלון חדש. נראה, הגענו לדף האחרון של הספר, שיבצנו פה איזשהו רכיב פלאש לפעילות כלשהי. כמובן אפשר להציג אותו בצורה קצת יותר גדולה וברורה. אני מפעיל את הסימולציה, אתם יכולים לראות פה איזושהי סימולציה שקשורה בנושא. לעצור אותה, לחזור אליה, לשחק עם הפרמטרים, להפעיל אותה שוב. הכל בתוך מסגרת וירטואלית של ספר מקוון. אני עובר לתצוגה של מורה או מרצה, כזה שיוצר את התכנים בספר, כדי שתוכלו לראות כיצד הדבר נעשה, הפעלת עריכה. פסקת המבוא של הספר, הפתיח והדפים השונים של הספר. כמו שאתם רואים, כל זוג דפים, כל זוג של יחידות הוראה מופיע בספר יחדיו על אותו עמוד. כאשר הפסקאות מבוא, כן, כמו שאתם רואים פה את כל פסקאות המבוא, מופיעות בתפריט, תפריט העמודים מצד ימין, עם גישה ישירה או דפדוף בין העמודים. עיבוי עריכה. ואנחנו שוב במצב ספר.